מה יהיה אם ירסו לכם את הבית? אני לא יודעת לאיפה אני אלך. אנחנו יודעים שהרבה זמן רוצים לפנות אתכם, ואתם נלחמים כבר הרבה שנים, אז מה קרה עכשיו? עכשיו כי את יודעת שמגיעים לבית משפט עליון, כאילו נגמר הדבר החוקי. אם היה צדק, לא היו מפנים 45 משפחות וסירוקים אותם לרחוב בלי בית, בלי כלום. אני חושבת שלאנשים יש את הזכות לחיות על האדמות שלהם, שיש להם עליהם טאבו. מה שקורה היום והצו פינוי שהתקבל על ידי בג"ץ, לזרוק אותם ברחוב, לנשול את אדמותיהם ולעקור ולרמוס אותם, לדעתי זה לרמוס את הילדות. לרמוס את הזיכרונות, לרמוס את החיים. מרה, מרתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, לא אדרי כם מרה, נחנו שתמענה הונה, והדפנה בתאלי, ואחד. אולה, דעם סמוד אהלנה פי רמיה, לאן קדיית רמיה, היא קדייתנה ג'מיען, כאבנע שער פלסטיני, ולאנה תג'סיד לאקבח אנוע אל-עונסוריה, והיא תג'סיד לאקבח מה פי אל-משרוע הסהיוני. כל כרמיאל הייתה רמיה והייתה מג'ד אל-כרום ובענה ודיר אל-אסד, והיום איננה. אז יש היום כרמיאל שהקיפה את רמיה, הכפר שהיה קיים לפני 48, ואני לדעתי האנשים ברמיה צריכים לחיות כאן, לבנות שם, שתינתן להם את הזכות לבנות ולחיות על האדמות שלהם. אני רוצה כמו שכולם, אני רוצה בית, אני רוצה מקום במקום המקום שלי. אני כל החיים שלי השקעתי בבית שלי, השקעתי באדמה, היום מי יכול לקנות מטר אחד. זה מה שהשקעתי כל החיים שלי, הם יקחו ככה ולא יתנים תמורת זה. הייתה ועדה במנהל בנצרת עילית, הוחלט שדוחים את הצו פינוי שהתקבל לתושבי רמיה, אז הפינוי לפי הוועדה של אתמול לא יתקיים בסוף החודש נובמבר, אלא בעוד שלושה חודשים. אלא אם כן תצליחו להגיע להסדר. אלא אם כן יהיה הסדר בתקופה הזאת, וזה מה שמתבקש, שיהיו תוכניות והצעות למנהל. בטח אני רוצה בכרמיאל, חוץ מכרמיאל אני לא רוצה. אני נולדתי בו ואני רוצה להישאר בו. החיים שלנו פה. הילדים שלי לומדים בבית ספר מגיל שנתיים בכרמיאל, בגנים של בכרמיאל. אני לא מוכנה לוותר.